היום אני רוצה לדבר על מרק פירות. סעיף י, סימן ר' ב', סעיף י, פירות ששרען או בשלם במים. אף על פי שנכנס טעם הפרי במים, אינו מברך על אותם מים אלא שהכל, והראש כתב דאפשר שנכנס טעם הפרי במים, מברך בורא פרי העץ. אנחנו כבר דיברנו פעם קודמת על מיץ. מיץ של פירות שאני סוחט את הפירות, באופן פשוט, הגמרא אמרה שהמיץ זה זיע באלמה. וכיוון שזיע באלמה, מברכים על זה שהכל. אנחנו קצת עסקנו בשאלה הזאת, האם אפשר לומר את זה על כל מיץ ועל כל צורה של סחיטה, והתלבטנו בשאלה הזאת, במיוחד היום לגבי מיץ תפוזים, שיש לנו הרבה הרבה תפוזים שנוטעים אותם בשביל מיץ. ואז השאלה היא, האם באמת אי אפשר להשוות את התפוזים שנסחטים לזיתים וענבים שדרכם בסחיטה. אבל לא נחזור על השיעור הזה, אלא נעסוק בסעיף שלנו. רק נגיד שלמעשה באמת נהגו רוב הפוסקים לברך על מיץ תפוזים והמיץ של כל הפירות, גם אם אני סוחט אותם במסחטה שבעצם אפילו מוציאה קצת חלק מהפירות, לכתחילה נוהגים לברך על זה שהכל ולא רק מהספק, אבל אם ברכתי על המיץ כזה בורא פרי העץ, יצאתי ידי חובה. היום אנחנו לא נדבר על מיץ, נדבר על מים שאני בעצם בישלתי בהם את הפירות. זה יכול להיות תפוחים, שבישלתי אותם במים, ואני עכשיו רוצה לשתות את המים האלו. זה יכול להיות שזיפים שבישלתי בהם, או כל מיני דברים, עושים את זה בקיץ הרבה, לוקחים פירות, מבשלים אותם, ושותים את המים שלהם. דרך אגב, לא רק בבישול, אפשר גם בשריה. לוקחים את הפירות, שמים אותם במים הרבה זמן, הפירות ששורים במים, מקבלים את הטעם של המים, מה מברכים על המים? אז כאן אני רוצה להקדים ולומר, לפי הסעיפים הבאים שאמרתי לכם ללמוד היום, אם אדם אוכל לפתן, לפתן תפוחים, לפתן אגסים, לפתן, והוא אוכל את הפירות, ויש גם מים, בכל לפתן יש גם מים. אז אם אני מברך על הפרי, בורא פרי העץ, כי אני אוכל את הפרי, אם זה פרי שראוי לבשל אותו ורגילים לבשל אותו, ובדרך כלל רוב הפירות רגילים גם לבשל אותם, ולכן כשאני אוכל לפתן אני אברך בורא פרי העץ על הפרי, ממילא אני פותר גם את המים. תמיד יש לי גם נוזל בתוך הלפתן פירות הזה. אז בירכתי בורא פרי העץ, על הפרי פתרתי גם את המים. אז אם כך, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על מים שבישלתי בהם פירות ואין בהם פירות. מה מברכים על המים הללו? באופן פשוט, השולחן ערוך אומר, מביא שתי דעות. דעה ראשונה שמברכים על זה שהכל, דעה שנייה היא דעת הראש, שהראש אומר שאם נכנס טעם הפרי במים, מברך בורא פרי העץ. מה מקור המחלוקת? מקור המחלוקת זה הגמרא בדף למתת, שאנחנו נעסוק בה בסימן ריש ה' גם, כי שם השולחן ערוך ידבר על מרק ירקות. הגמרא בדף למתת אומרת כך, אמר רב פאפה, פשיטה לי, מיה דסילקה כסילקה, מיה דליפתה כליפתה, מיה דקולה שלקי ככולה שלקי. זאת אומרת, שם הוא מדבר על ירקות ששולקים אותם, מבשלים אותם. ורב פאפה מלמד אותנו שהמים, המרק של הירקות שבישלתי אותם, על המרק הזה אנחנו מברכים את ברכת הירקות, מים של סלק, בורא פרי אדמה, מים של לפת, בורא פרי אדמה, מים של כל הירקות שאני מבשל אותם, בורא פרי האדמה. זאת אומרת, אני אוכל מרק ירקות, ולא מדבר שאני אוכל את הירקות, אוכל את המים, שותה את המים. המים מקבלים את הטעם של הירק, ולכן מברכים על זה בורא פרי האדמה. אז לכאורה, מה ההבדל בין ירק לבין פרי? אם אנחנו לוקחים את הגמרא הזאת, באופן פשוט, אז צריך לברך גם על מים של תפוחים, בורא פרי העץ, מים של חבושים, בורא פרי העץ, וכן הלאה גם לגבי כל שאר הפירות. התוספות אומר ככה, ואף על גב דאמרינא לאל דמי פירות זה הבעלמא. התוספות שואל, רגע, אפילו אם לקחתי פירות וסחטתי אותם, אנחנו אומרים שזה זה הבעלמא, אז איך יכול להיות שהמים שבישלתי בהם את הסלק מברכים בורא פרי אדמה? אבל אם לקחתי את הפרי וסחטתי אותו, אז מברכים על זה שהכל. אומר התוספות, יש לחלק, הוא לא כותב מה החילוק. באמת זו שאלה מצוינת.
איך יכול להיות? מים שבישלתי בהם את הירקות מקבלים את הטעם של הירקות. מים של פסחתי את הפירות, זה באלמה. והרשב"א אומר, מה החילוק שהתוספות התכוון? אומר, דהנו, כיוון דרוב אכילתם הוא על ידי שליקה, מי שליקה כמותם. כלומר, אומר הרשב"א פשוט מאוד, מה שאמר לנו רב פאפה, אותם ירקות שרגילים לבשל אותם, המים מקבלים את הברכה, למה? בגלל שזה הדרך שלהם. אם זה הדרך לשלוק את הירקות הללו, אז ממילא המרק מקבל את הטעם של הירקות. אבל פירות שאני סוחט אותם, אין דרכם בסחיטה. וכיוון שאין דרכם בסחיטה, אז לכן הברכה משתנה, וזה רק זיה באלמה. לפי זה יוצא באמת, אם נחזור לשיעור הקודם, שפירות כאלו שדרכם בסחיטה, אם הדרך לסחוט את הפירות, אז ממילא צריך לברך על הפירות, את הברכה של הפירות, בורא פרי העץ. וזה בעצם הסברה של מי שאומר שעל מיץ תפוזים שדרכו בסחיטה מברכים בורא פרי העץ. למה? כי דרכם בכך. אז על כך הרשב"א מסביר לנו את החלוקה, את החילוק שחילק לנו התוספות בין מים שבישל בהם ירקות שמקבלים את הברכה של הירקות לבין מים ולבין פירות ששחטתי אותם שהם זיע באלמה וברכים עליהם שהכל. הראש אומר שאולי יש הבדל אחר. הראש אומר, על ידי בישול נכנס הטעם של הפרי, של הירק, בתוך המים. על ידי סחיטה, לא, זה רק זיה באלמה. ולכן אומר הראש, באמת, אם אני לוקח פירות ואני מבשל אותה והטעם נכנס למים, כמו שבדרך כלל זה מה שקורה, צריך לברך על המים בורא פרי העץ. אם כך, זה בעצם המחלוקת שמופיעה לנו בשולחן ערוך. השולחן ערוך אומר, נקרא אותו עוד פעם, פירות ששרעם ובשלם, אף על פי שנכנס טעם הפרי במים, אינו מברך על אותם מים אלא שהכל. מי זה הדעה הראשונה? לכאורה זה הרשב"א. אבל אם זה הרשב"א, יוצא לנו מצב שפירות כאלו שרגילים לבשל אותם, כך הרשב"א אומר, אם זה פירות שרגילים לבשל אותם, כמו הירקות שרגילים לבשל אותם, אז הוא מסכים לדעת הראש שצריך לברך על זה בורא פרי העץ. אבל הוא מביא דעת הראש, והראש כתב שאם נכנס, אפשר שאם נכנס טעם הפרי במים, בורא פרי העץ. וראיתם פה את התז, התז אומר, מה זה דאפשר? זה לא שיש לראש ספק. הראש אומר, אם נכנס טעם הפרי במים, מברך על זה בורא פרי העץ. וכך גם פוסק המשנה ברורה. המשנה ברורה באמת אומר, פירות כאלו שאני רגיל לאכול אותם כשהם אינם מבושלים. אבל יש לי, עכשיו יש לי הרבה פירות, או כשהם קצת נרכבו ובישלתי אותם. אז כיוון שאין דרכם לבשל, מברכים על המים שהכל. אבל אומר המשנה ברורה, אם הפירות רגילים לבשל אותם, ויש אנשים שנוטעים אותם בשביל זה, אז ממילא צריך לברך על זה בורא פרי העץ, כמו הרשב"א. אז אף אחד לא יגיד שצריך לברך על זה שהכל. לכן למשל ניקח חבושים. חבושים זה פרי שרגילים לבשל אותו, רק מבשלים אותו, אי אפשר לאכול אותו חי. כיוון שרגילים לבשל אותו וככה אוכלים אותו, אם אני לוקח חבושים ומבשל אותם, אז המים, המיץ שיוצא, המים האלו של התבשיל, מברכים עליהם בורא פרי העץ. אני חושב שגם תפוחים. תפוחים זה גם פרי שרגילים לבשל אותו. יוצא מצב קצת אבסורדי, שאם אני לוקח תפוחים ואני סוחט אותם, אז מברכים על הסחיטה שהכל נהיה בדברו, כמו שראינו, כי עיקר התפוחים לא עומדים לסחיטה. אבל אם אני מבשל את התפוחים במים, אז אני כנראה אצטרך לברך על המים בורא פרי העץ. ואני נכנס פה לספק ברכות גדול. למה? לפי הראש, אם טעם התפוח נכנס במים ברכתו בורא פרי העץ, וגם לפי הרשב"א, אם הפירות האלו עומדים לכך, מברכים על זה בורא פרי העץ. תשאל את אמא במטבח? לא עשה לפתן תפוחים? טוב, זה כנראה השוני בעדות. אז אצלנו, אני אגיד לך למה אצלכם לא עושים מפתן תפוחים.
כשקונים תפוחים בשישה שקלים לקילו, ובוחרים אותם אחד אחד, לא עושים מזה תבשיל של תפוחים. אתה רואה אצלנו שיש לנו בלי סוף תפוחים, אז אין מה לעשות חוץ מלבשל אותם. אתה אוכל אותם אפויים, מבושלים, חיים, וגם מרוסקים וגם דמיץ. אין לך ברירה, אתה רוצה לאכול אותם. טוב, בכל מקרה, כנראה זה באמת שינוי בעבל התפוחים מבשלים. לא נעשה פה הצבעה עכשיו, כי לא רואים את זה בצלמה, אבל נראה לי שאצל הרבה הרבה אנשים אוכלים תפוחים מבושלים. טוב, בכל מקרה, לענייננו, אנחנו ניקח את המחלוקת הזאת ונשאל אתכם, מה מברכים על תה? תה, עלי תה, הרי כולם שותים אותה, זה מיועד לבישול. ובעצם אנחנו מכניסים את הטעם של התה בתוך המים. אז לכאורה על התה צריך לברך בורא פרי האדמה, כמו על העלים. ונשאל שאלה יותר מזה, מה מברכים על קפה? הרי הקפה, אולי גם את זה אצלכם עושים, אוכלים קפה בלי לבשל? זה עדיין לא הגעתם. קפה, קפה זה פרי. הפרי הזה אנחנו מבשלים אותו בשביל לתת את הטעם של הקפה בתוך המים. אז אם כך, מה צריך לברך, באופן פשוט, לפי מה שלמדנו עכשיו, מה צריך לברך על הקפה? בורא פרי העץ. המים זה העיקר, לא? המים זה העיקר, אבל אתה מגדל את הפירות, את הקפה, בשביל לתת טעם למים. נכון, מה שאתה אומר, תסתכלו, יש את זה בשערי תשובה, הפניתי אתכם. השערי תשובה אומר, נוהגים לברך שהכל על קפה ותה כמנהג העולם. וגם הוא כותב פה על שקלדי. מה זה שקלדי? שוקו. עכשיו, שוקו זה לא דבר מעניין. הרי את פולי הקקאו אי אפשר לאכול אותם, הם אפילו רעילים. אי אפשר לאכול אותם חיים, מגדלים אותם בשביל השוקו, בשביל הקקאו, מגדלים אותם בשביל זה, ולכן מגדלים אותם בשביל לתת טעם, אז באמת באופן פשוט, לפי מה שלמדנו עכשיו, היה צריך לברך על זה בורא פרי העץ. אלא שהעולם נהגו לברך על זה שהכל, ונכון, בגלל מה שאתה אומר, שבעצם, כיוון שזה הופך להיות משקה, וזה לא שאני רוצה לבשל רק את ה... אני רוצה לתת טעם במים. כלומר, לוקחים הרבה מים ונותנים בהם טעם. אז לכן, העולם נהגו לברך על זה שהכל, אף על פי שזה לא ברור בכלל, במיוחד לא לגבי קפה שחור. קפה שחור, לוקח קפה, אני שם בו מים, אני רוצה את הקפה, אני רוצה ממש את הקפה. אז באופן פשוט הייתי צריך לברך עליו, בורא פרי העץ. אבל אם ניקח, נמשיך את זה הלאה, ומה שהבאתי לכם פה לגבי הברכה על שוקולד, אתם יודעים שרוב גידולם של הקקאו זה בשביל שוקולד. ואם כך, נוטעים את כל מטעי הקקאו בשביל שוקולד. ואם נוטעים את זה בשביל שוקולד, אז ממילא, גם שמרסקים את זה, אף על פי שמרסקים את, את השוקולד, והופכים את זה ממש לאבקה, בכל אופן, צריך לברך על זה, לכאורה, בורא פרי העץ. כמו שראיתם שרב שלמה זלמן כותב פה, שבאופן פשוט צריך לברך על שוקולד, בורא פרי העץ. והוא מנסה לנסות למצוא טעמים שונים, למה לא מברכים על זה בורא פרי העץ. אבל באופן פשוט צריך לברך על זה בורא פרי העץ. למה? כי זה עיקר נטייתו, ככה אוכלים אותו, ולכן צריך לברך על זה בורא פרי העץ. ושבט הלוי באמת אומר בדעודן פה, אבל הוא מביא פה כמה דעות, למה לא מברכים על שוקולד בורא פרי העץ? הדעות העיקריות הן ששוקולד לא אפשר, אי אפשר לאכול אותו ככה, ובעצם אוכלים אותו עם הרבה סוכר ואבקת חלב, ובגלל שמערבים בו הרבה סוכר ואבקת חלב, ממילא הטעם הוא לא רק, הטעם הוא אמנם נכון בגלל השוקולד, אבל בעיקר הוא גם בגלל הסוכר ואבקת החלב. אז העולם נהגו לברך על שוקולד, שהכל לסיפור רב שלמה זלמן, שהראה נותן לנכדים שלו שוקולד, היו שואלים אותו סבא מה לברך, הוא היה אומר, לכו תשאלו את סבתא. כי הוא חשב לברך על זה בורא פרי העץ, אבל כיוון שהוא ידע שמנהג העולם לברך על זה שהכל, אף על פי שזה לא על פי כללי ההלכה הפשוטה, אז הוא אמר, תשאלו את סבתא, תגיד לכם לברך על זה שהכל. ובפועל לברכים על זה שהכל, אף על פי שלפי הכללים שלמדנו, צריך לברך על זה בורא פרי העץ. אנחנו בעזרת השם מחר, נעסוק בשאלה הגדולה לגבי סוכר. מה מברכים על סוכר? רק הקדמה לדבר הזה, יש לנו שני סוגי סוכר. סוכר שעושים אותו מקנה סוכר, וסוכר שעושים אותו מסלק סוכר. תתפלאו, את הסוכר עושים מסלק מיוחד, לא הסלק האדום, אלא הסלק לבן, שמגדלים אותו בארץ, כבר הפסיקו לגדל אותו.
מגדלים אותו ומבשלים אותו, ומזה נוצר הסוכר. והסוכר, כמו שאמרנו, מגדלים את הסלק הזה בשביל הסוכר. ואז יש לנו פה סעיף מפורש בשולחן ערוך, מה מברכים על סוכר, מי שאוכל סוכר. פעם אנחנו בתור ילדים היינו מקבלים קוביות סוכר לאכול אותם, לא היה ממתקים אחרים, היינו אוכלים סוכר. אז השאלה היא מה מברכים על סוכר, או מי שמוצץ קנה סוכר וכדומה, זאת השם, את זה נעסוק מחר.